והנה הישג. המאבק הציבורי לצמצום הנשק הקל בישראל נושא פירות. מסקר חדש עולה כי 85% מהמאבטחים לא לוקחים את נשקם הביתה לאחר יום העבודה. מחקרים מראים כי בבתים שבהם יש כלי ירייה, הסיכון של אישה להירצח גדול פי שלושה לעומת אישה שאין בביתה כלי ירייה. ההצלחה לצמצם את כלי הנשק הגיעה כתוצאה ממאבק מתמשך באמצעות הקמפיין האקדח על שולחן המטבח לצמצום כלי הנשק שבידי הציבור. עקב שינוי בהנחיות של המשרד לביטחון פנים, נאסר על חברות האבטחה לשלוח את המאבטחים הביתה עם הנשק.